שמת לב, שמת לב למשהו מיוחד שהם עשו? הם עשו ככה קליק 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 עם האצבעות קליק קליק עם האצבעות? איך, אתה מתכוון לזה? אני אראה טוב? כן, כן, תרד. זה? כן, יו, איזה כיף. אתה יודע איך קוראים לדבר הזה? מה זה? זה? פיציקטו. מה? פיצי, פיצי, זה שם של חתולה. פיצי. אתה יודע שבריטן... כתב פרק שלם שהנגנים מנגנים ככה עם האצבעות מה? בפיציקטו. פיציקטו. <laughs> אתה רוצה לשמוע? כן, כן, כן. בוא תשמע. יהו, זה יהיה כיף.